אנחנו נעבור למאזין הבא. הלו? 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 כן. בבקשה, מי איתנו על הקו? לא משנה מי, תקשיב אדון שכטל. כן, אני מקשיב, כולי אוזן. למה לא משנה? למה אתה פחד להגיד את השם שלך? אתה תקשיב רק כמה משבטים. אני אקשיב. כל מה שקורה ברדיו הזה, בתוכנית שלך במיוחד זה, אתה לא אשם. מי שאשם זה מי שהביא את כל הרדיו הזה. הבנתי. כי לפי הפשיזם הערבי אסור... תקשיב רגע. לפי הפשיזם הערבי אסור שיהיו דעות שיראו לציבור מי אתה. לפני כמה דקות אתה אומר לו אתה נובח. אתה אין לך בושה פבנים אתה. אתה לא בן אדם אתה. זה שמתי תפתח את התוכנית? בשביתות. תראה כמה, שביתות כבר יומיים, המדינה בשביתה. אני דיברתי... שנייה, תן לסיים, אתה שואל שאלה, מתי תפתח עם שביתות, אז אני אומר לך שאני דיברתי על שביתות בתוכנית הזאת. אתה לא מעניין אותך, אתה לא מעניין מתייקר, אתה לא אכפת לך, אתה יודע למה אתה אכפת לך? לא, זה אכפת לי, אתה יודע למה? אתה יודע למה החשמל עולה? למה מדינת ישראל הייתה פסיכית ועשתה הסכם לקנות חשמל ממצרים. אז החשמל, אז הגז לא מגיע, ולכן החשמל עולה. לכן החשמל עולה. אדוני, זה לא מעניין את האזרח הפשוט, מי מקבל, מאיפה הוא מקבל חשמל. הבן אדם הפשוט צריך לקבל חשמל הגיוני. לא צריך לשלם בן אדם שמקבל 2,000 שקל, לשלם 500 שקל חשמל. הבן אדם הפשוט לא יכול לקבל חשמל הגיוני, אם החשמל צריך להגיע בין השאר דרך גז, שקונים ממדינה ברברית, פרימיטיבית, מפגרת, איסלאמיסטית כמו מצרים. זה מה שאתה מדבר עכשיו. דבר משהו גיוני, עזבתי מהציבורי של סבתא שלך. שמע... עוד דבר אחד. כל שבוע אתה מבלבל לנו את המוח, מחבלי התקשורת. זה נכון. למה אתה הולך להגיש תלונה עליהם במשטרה? תשמע, כי אנחנו, ברוך השם... מה זה אנחנו? אני אגיד לך. כי אנחנו, לא מדינה... אנחנו לא מדינה ערבית פרימיטיבית. אנחנו לא מדינה ערבית פרימיטיבית שבה מי שאומר משהו שלא מוצא חן בעיני מישהו הולכים למשטרה להגיש תלונה. זה בתרבות הפרימיטיבית שלך נוהגים ככה. אני לא מדינת שלי, מדינת ישראל, מדינה שלי. אני פה במדינה אחריי. אתה לא שירתת, אתה לא עשית עבור המדינה הזאת כלום. לא שירתת בצבא שלה, אתה לא מוכן לעשות שירות לאומי, ואתה רוצה שהמדינה הזאת גם תחרף כמדינה יהודית, אז אל תבלבל את המוח. אני רוצה אותה שתשאר עוד מיליון שנה יותר ממך, אבל אתה מחריב אותה בדיבור שלך, בתוכנית שלך הזאת שעולה כל יום חמישי, ואתה מחריב אותה, זה לא אני. אני רוצה את המדינה הזאת תשאר עוד מיליון שנה. התוכנית שלי מראה בין השאר לציבור המאזינים מי אתה ודומך את פרצופם האמיתי, וזה מה שמוציא אותך מהכלים. יש לי חדשות בשבילך. יא חביב, אני לא אצא משום דעתי, אבל אני רוצה שתדבר הגיוני. יש לי חדשות בשבילך. התוכנית הזאת תמשיך על אפך ועל חמתך להיות משודרת. אז למה אתה הולך להגיש תלונה עליהם? חבוב, אנחנו חיים במדינה שבה לא מגישים תלונות למשטרה על עיתונאים. אבל מותר, אנחנו חיים במדינה... אבל יושבים אצלך ברדיו אנשים מאלה שאתה מדבר עליהם. מה הבעיה? הם יושבים ואני יושב. הם קיימים ואני קיים. הראש הדפוק שלך לא יכול, והפרימיטיבי, לא יכול לקבל את העובדה שיש דעות שונות. אתה רוצה רק לשמוע עם הראש הפרימיטיבי שלך, דעות כמו שלך. הראש שלך פרימיטיבי, לא הראש שלי פרימיטיבי. זה הכל. זה כל הסיפור. הראש שלך פרימיטיבי, זה לא הראש שלי. יפה. אני בן אדם נולדתי במדינה הזאת, אוהב את המדינה הזאת, ואני רוצה שתשאר המדינה הזאת. מצוין. אבל לא בדרך שלך המגעילה. יפה. זו זכותך, זכותך לא לרצות בדרך שלי, וזכותי לרצות בדרך שלי. אתה רק לא מסוגל להשלים עם זה שהדרך שלי היא לא הדרך שלך, ונותנים לי לדבר ברדיו. כי זה התרבות שלך, משם אתה בא. ואנחנו עוברים לפרסומות.